סליחה? כן. אנחנו מכירים מאיפשהו? את נורא מוכרת לי. קוראים לי אביתר נבו. לא, אביתר נבו, אני לא חושבת שאתה מכיר אותי. אפשר לשאול איך קוראים לך? סיגל? סיגל. סיגל לוינזון. איזה קטע. אולי אנחנו באמת מכירים מאיפשהו. תשמעי, אני חייב ללכת, אבל... אל תבכי בגללו, הוא אף פעם לא היה בשבילך. ואת נראית נהדר, סיגל, באמת. את נראית חכה נהדר. שנייה, אל תלך. איך אמרת שאנחנו מכירים? רון, זאת לא הייתה מישהי שדומה לה. זאת הייתה היא, אנחנו דיברנו. רון, אני נשבע לך, האנשים האלה זה הדמויות שלי. שלום, כן. אני רוצה בבקשה מונית להרצל 27. מהר. תודה. דורון פלד תוכנה. מרשים. לא, האמת שתפקיד לא כל כך מוצלח. אני בעיקר ממלא הוראות של אנשים מלמעלה, אתה יודע. מה? והרגל, איך זה קרה? זה? סתם, נשרפה לנו נורא במטבח. לקחתי כיסא, עמדתי עליו, נפלתי. טוב, לפחות עכשיו יהיה לי זמן לחכות בבית ולתת לרגל להבריא. כן, זה טוב, להיות קצת עם האישה, הילדים. יש? בטח, הנה, תראה. הפעם של העבודה, אני צריך להחזיר אותו ביום ראשון. וואו, תראה מה זה. יש לי פה תמונה, מה היה פה ב9? אני אפילו כבר לא זכרתי שיש לי את התמונה הזאת, תראה. וואי, זה רק אומר כמה זמן אני בעבודה המחורבנת הזאתי. לא, מה, אני רואה שאני עף פה ומראה לך כל מיני דברים, בטח אני משעמם אותך כמו אני לא יודע מה, אה? לא, זה בסדר, אני ממש לא משתעמם. יש לך משפחה מאוד נחמדה. כן, זה נכון, אני אוהב אותן, הן חשובות לי מאוד. מה אני אגיד לך, לפעמים אני רואה מהחלון אנשים תל אביבים כאלה כמוך, עושים מה שהם רוצים וטוב להם. מה, ואתה היית כזה? כן, תשמע, לכולם יש את הזיכרונות, את התקופה הזאת של אחרי הצבא. אתה רק מתחיל לגלות את העולם, למצוא את המקום שלך. תשמע, אם אלוהים היה מבין אותי כמו שאתה מבין אותי, מצבי היה הרבה יותר טוב. או, הנה הקפה שלנו. סע. תודה. תזהרי! יואו, אני כל כך מצטערת, אני הולכת להביס מרטוב. אני הייתי צריך כבר להיות רגיל לזה, תמיד זה קורה לי בבתי קפה. טוב, נו, לפחות נשארה לי חצי כוס קפה מלאה, כמו שאומרים, אה? כן. זה היה מדהים, רון, זה היה פשוט מדהים, אני אומר לך. אני ידעתי מה הולך להגיד בכל רגע. בסדר, זה קורה. גם אני לפעמים יודע מה אתה הולך להגיד, זה לא אומר שכתבתי אותך. נו, אני רציני. אני לא מבין איך אתה יכול להיות כזה ציני. אני מנסה להסביר לך ברצינות. אני באמת כתבתי את הבן אדם הזה. אני הכרתי אותו. ואתה רוצה ממה שיצרת, דוקטור פרנקנשטיין? אז זהו, שממש לא. כתבתי לו חיים ממש מחורבנים, רון. הוא בקושי מדבר עם יעל. יעל? אשתו. הוא לא בקשר עם הילדות שלו, פיטרו אותו מהעבודה שגם ככה הוא שונא. אני שברתי לו את הרגל. בחייאת רון, שברתי לו את הרגל. ואתה מגזים.
הדבר הכי טוב שיש לבן אדם הזה בחיים זה 10 דקות ביום שהוא מתקלח וחושב על איזה כיף היה להיות עוד פעם בן 25. אבל אתה יודע מה הכי גרוע? מה הכי גרוע? שהוא תקוע. אני לא סיימתי את הספר הזה כי נמאס לי באמצע. תקעתי אותו בתוך כל החרא והוא לא יכול לעשות כלום עד שאני לא אכתוב לו סוף. זה הוא תקוע, וסיגל לויזון תקועה, והבחורה הצבעונית מהבית קפה תקועה, והסטודנט שהמצאתי תקוע, והחייל שהמצאתי תקוע, אפילו ילד הקטן שהמצאתי בכיתה א' תקוע וכבר 20 שנה מחפש את הכלב שלו. הם כולם תקועים רון, כולם תקועים, אני תקעתי אותם בתוך ים של צרות ולא סיימתי אף ספר אחד בחיים שלי. אני לא סיימתי אף ספר אחד בחיים שלי. כי אני לא מסוגל. אני כותב רק רע על גבי רע, אני לא יכול להפסיק לכתוב את החרא הזה. ובטח שלא לכתוב סופים טובים. אני לא יודע רון, אני לא יודע. לא יודע לכתוב סוף טוב. מאיפה מביאים הפי אנדים? תגיד לי אתה, כי אני לא יודע למצוא טוב. אז אתה, עזוב את הדמויות שלך. דבר רגע על עצמך. אתה לא מוצא טוב בחיים של דורון ושל סיגל ושל הילד עם הכלב, ואתה לא מוצא טוב בחיים שלך. זאת הגישה שלך. אתה כל הזמן אומר, דברים טובים לא פשוט קורים. אתה כל הזמן אומר את זה, נכון? אז איך תמצא את הטוב? אביתר, יש טוב. לי טוב. אני עושה שיהיה לי טוב, אני בוחר שיהיה לי טוב. אבל מה שאתה עושה כל היום זה לשבת ולחכות שזה טוב ייפול עליך משום מקום. זה לא יקרה, אביתר. תעשה לך טוב. תכתוב להם את הטוב. מאיפה אני אביא להם טוב עכשיו? חרבנתי להם את החיים, אני לא יכול למחוק את זה, הם כבר קיימים. אחי, לא צריך למחוק. כמו שאתה לא יכול למחוק את החיים שלך. אין איזה מקש דלית סודי. אביתר, תחפש את הטוב. תראה מה תמצא. היה פעם מלך אחד, שהיה מלך עצוב מאוד. המלך חי בארמון הכי גדול לפתע, נדקר במרפקו מקוץ. איי! צעק המלך. אולי לא שמת לב אדוני המלך, אבל היה זה ורד יפהפה שנדקרת ממנו במרפקך. ורד קסום ומיוחד, ואם תרים מבטך, תשים בוודאי לב שכל הגן מלא ורדים יפים ומקסימים. אם תרים מבטך, תשים לב לכל הדברים היפים בחיים, שעד עכשיו אולי לא ראית עוד. הרים המלך מבטו, וראה לפתע, אולי בפעם הראשונה בחייו, את גן הורדים שלו. שמח המלך וחשב בליבו, כמה בר מזל אני, ואיזו שטות עשיתי, שלא פקחתי את עיניי וראיתי את כל הטוב שבחיי. ומאותו היום ועד עצם היום הזה, הפך המלך העצוב מאוד, למלך הכי שמח בעולם.